שלום, הסרטון הבא הוא על משוואה אלגוריתמית, בואו נראה את התרגיל. התרגיל הוא log, פתור ש... את המשוואה, לוג 3 כפול 2 בחזקת x מינוס 1 מינוס 1 על בסיס 2 שווה 2x מינוס 1. עכשיו, ברגע שאני, המטרה שלי בלוגים זה להגיע למצב של לוג x על בסיס a שווה b, אבל זה בדיוק המצב שלי. אז אם הגעתי למצב הזה אני פותר את התרגיל, איך אני פותר אותו? אם לוג x על בסיס a שווה b, זה אם ורק אם x שווה a בחזקת b. אז מכאן הנבא לי שהתוכן 3 כפול 2 בחזקת x-1-1 מינוס -1, מינוס שווה ל-2 בחזקת 2x-1. מינוס יפה, עכשיו אנחנו במשוואה מערכית. משוואה מערכית שיש בה חיבור וחיסור, אני בדרך כלל חושב על גורם אינטגרציה, אם אני יכול להגיע למצב שזה יהיה שווה 0, לא גורם אינטגרציה, גורם משותף, או שזה בדרך כלל הדבר הנפוץ יותר, לעבור להצבה. ואני רואה שיש לי פה הצבה. הגורם משותף לא עובד, כי אין לי פשוט מאוד מכפלה שתוביל אותי מכפלה שווה 0, אז ירד מהפרק, אבל הצבע יש לי, כי אני רואה פה 2 בחזקת x ופה 2 בחזקת 2x, זאת אומרת יותר סגנון של t ו-t בריבוע. בשביל זה אני צריך להיפטר מה-1 פה ופה. מה זה להיפטר? אני מזכיר לכם ש-a במינוס n זה 1 חלקי a ב-n אז אני יכול להוריד את ה-2 במינוס 1 למטה למחנה, גם פה וגם פה, וזה מה שאני עושה. 2 זה כמו 2 בחזקת 1, אז כאילו הורדתי את ה-2 במינוס 1 למכנה, פה ופה. יפה, עכשיו בואו נעשה את ההצבה t שווה 2 בחזקת x, אז אני מזכיר לכם אז זה t ו2 בחזקת 2x זה t בריבוע. בואו נכפיל ב-2, בואו נעביר אגף. יפה, עכשיו בואו, או שאני עושה נוסחת שורשים או שאני אעשה טרינום, אני אעשה טרינום. אז אני צריך שתי מספרים שהמכפלה שלהם זה 2 והסכום שלהם זה מינוס 3, אז זה מינוס 2 ומינוס 1. עכשיו, כשיש לי את הטרינומו הזה, שמכפלה שווה 0, אז הוא אומר לי או ש שווה 2 או ש שווה 1. יפה, אבל אני מזכיר לכם, זה ל-T, עכשיו אני חוזר ל-X, T זה 2 בחזקת X, אז אני משווה את זה לכל אחד מהפתרונות, אז בואו נשווה את זה, אז 2 בחזקת X שווה 1, זה גורר לי 1, זה כמו 2 בחזקת 0. ואז אם יש לי a בחזקת x שווה a בחזקת y זה x שווה y, אז הוא אומר לי שזה x שווה 0. עכשיו זה הפתרון, כל עוד הוא יעמוד בתחום הגדרה של המשוואה המקורית. וזאת המשוואה המקורית, אני צריך לראות שאם אני מציב פה בתוכן x שווה 0, אני מקבל מספר חיובי. כי זה התחום הגדרה של הלוג, שהתוכן שלו הוא חיובי. אז כן, אם אתם מציבים פה 0 זה יוצא חיובי, זה יוצא 2. אז... זה עומד, ולכן זה פתרון אחד. בואו נלך לפתרון, למשוואה השנייה שלי, זה 2 בחזקת x שווה 2. אבל 2 זה כמו 2 בחזקת 1, ולכן עוד פעם, a ב-x שווה a ב-y זה x שווה y, ובמילים האלה x שווה 1. שוב, אני צריך לראות שזה עומד בתחום הגדרה של הלוג, שהתוכן יהיה חיובי, וכן, אם אתם מציבים... האמת שמקודם ב-x שווה 0 זה לא היה uh, 2, זה 3 כפול 2 בחזקת מינוס 1. מקודם, שלוש כפול שתיים במינוס אחד זה אחד וחצי, בסדר, אחד וחצי מינוס אחד זה עדיין חיובי. קיצר, ב-x שווה אפס זה היה בסדר, רק לא איך שאני אמרתי. ב-x שווה אפס, אכן, שאני מציב כאן זה חיובי, אבל אה, זה סך הכל יוצא אה, חצי. כשאני מציב x שווה אחד, לעומת זאת, זה באמת שלוש פחות אחד, שזה שתיים, שזה חיובי, ולכן גם x שווה אפס וגם x שווה אחד פתרון, ואנחנו מסיימים לנו את התרגיל. ביי ביי.